8 שנים לבנטר של אח שלי. כל המשפחה שלי הייתה לה בית, ואני הצעתי שאת הבמיצו שלי אני רוצה לחזור בבית המדרש עם קורבן שלמים וקורבן תודה. לצערי אני לא יכולה לעשות את זה, אבל מבחינת הנשלמה פה עם זכותנו, אני אגיד כמה מילים לכבוד הבמיצו שלי. בשנים האחרונות אני למדתי עם אבא שלי משכת בבא קמא בגמרא, ולפני כמה ימים עשיתי סיום. אני רוצה לדבר על אמרה של רבי יוחנן שמובאת לקראת סוף הגמרא, שאומרת שכל הגוזל את חברו שווה פרוטה כאילו נותן נשמתו ממנו. זה די ברור שזה לא כפשוטו, כי אנחנו לא מתייחסים לגזל כמו לרצח. אני רוצה להסביר שהחוסר כבוד לזכויות האדם שמאפשר לאדם לגזול מחברו, הוא יכול לגרום לחוסר כבוד שיאפשר לו לרצוח. רבי יוחנן מנסה ללמד אותנו שלפעמים, כמו בנזק בגרמה, נהיה פטורים בגלל הצרכים של חיי ציבור, כי אי אפשר לחיות ביחד בלי לגרום נזק בגרמה. אז ההלכה היא שפטורים מלשלם, אבל זה לא אומר שלפי המוסר האישי שאנחנו רוצים לפתח, זה יהיה מותר. אז רבי יוחנן רוצה לומר לנו שאפילו אם פטורים מלשלם, זה יכול להיות עשוי. השילוב הזה בין חיי הציבור והמוסר האישי, זה שילוב מיוחד שהתפתח לאורך ההלכה והסנהדרין שישבו במקום הזה, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים.